אין דבר העומד בפני הרצון. כתבה ריקי זקן. ברצון טמון מטמון, כוח לרצון, העולה על כל דמיון. ובחלומי אני מגשים, בחלומי אני אף. בחלום טמון לו רצוני, עולה על כל דמיוני. מטפס על אר תלול, חוצה יבשת, נוגע בשמש. מבקש שהזמן יעצר על אל אמש. רצוני לא עוצר, אף שבחוץ קודר. ובחלומי את הזמן אני עוצר. עולה רצוני על כל דמיוני. ברצון תמונה הצלחה, אם תרצה יהיה גם לך.